נעריה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, ברשות כולכם, ברשות מזמיני הערב המתוקים, ברשות האנשים המיוחדים שיש פה, שתומכים ותורמים לארגון שלנו, תמיד שנמצאים כאן, בן טלי הצדיקה ועוד אנשים ככה טובים שיש כאן, קהל קדוש, אני קצת אשתף אתכם כהרגלי בשיעור, אני תמיד אומר את זה ולא ארחיב יותר מדי. השיעורים שלי זה תמיד, אני פולט את מה שאני בלעתי ביום. זאת אומרת, כל מה שאכלתי היום, כל מה ששמעתי היום, כל מה שעברתי היום, אני בא לשיעור שלי בין מה שלמדתי בספר, בין מה שעברתי עם אנשים, בין מה ששמעתי בטלפונים, בין מה שראיתי עד שהגעתי, אני פולט לכם את מה שראיתי באותו יום. אני רוצה לשתף אתכם ביום שלי, ואז אני אתחיל את השיעור. וזה מתקשר בדיוק לשיעור שלי. היום, הייתה לי איזושהי פגישה, לנסות לסדר בין זוג אנשים שרבים רק על כסף. התגרשו, כל אחד המשיך את החיים, אבל המלחמה שלהם על הכסף לא נגמרת. הייתה לי פגישה כזו בשעה 2. ניסיתי לגשר. לא כל כך הצלחתי בינתיים. בשעה 3, אני מגיע עם הבן שלי לבית העלמין. ראיתי מחזה שאני לא מאחל לכם אותו. אדם שלפני כמה חודשים קיבל אירוע מוחי באמצע ערב שבת. בליל ערב שבת. בתהליכי גירושים מאוד קשים. תהליך גירושים מכוער ביותר. מלחמות עולם, האשמות, הכפשות, עושק שלא נשמע כדוגמתו. אני מכיר את הסיפור הזה, כזה אישית, אז אני אומר לכם. שאני נכנס לחדר התארה, שמשם מוצאים את הגופה להספד ולוויה, חשכו עיניי. אני רואה את האישה רגע לפני הגירושים, אחרי 2.5 שנים של מלחמות, 3 שנים מלחמות עולם, מלטפת את הבעל שלה. נוגעת לו בחזה, בלב, גופה. בוכה נקרעת עליו, הבן מעיד לי, בחיים לא ראיתי את אמא שלי ככה בוכה ונקרעת. ואני אומר, תראה מה זה, עכשיו כל המלחמות נרגעו. זהו, אין יותר מלחמות על כסף. אין יותר הכפשות, אין יותר לקלל, אין יותר להגיד. אתם יודעים, כל הגלים של הים נעצרים בחול. גל רודף גל רודף גל. שערה בלב ים, גם היא נעצרת בחוף ים. לצערי נעריה, אנחנו נרגעים רק כשרואים חלקת אדמה. לצערי אנחנו עוצרים את עצמנו רק כשמגיעים לחוף מבטחים, וזה חול ים. אני אומר את זה בצער גדול, אהובים שלי, נעריה. אני פה בעיר, במקום הזה 10 שנים. כמו שאתם היום פה ואין כיסא אחד פנוי לשבת, אני זכיתי להיות פה 10 שנים במצב הזה. יש פה אנשים שמכירים אותי 10 שנים אחורה. הם כוכבים בשיעורים שלי. אני אומר לכם, שעה לפני אני מנסה לגשר בין בעל ואישה, רציתי להגיד לה, תירגי רק כשהוא ימות. תירגי רק כשכולם יעשו עם האצבע, בגללך אבא מת, מת זה, שם תירגי. לא אמרתי את זה. הגעתי לחדר תארה בבית העלמין. ואז ראיתי את מה שרציתי להגיד לה. ראיתי אישה שנרגיעה. ראיתי אישה שהייתה מוכנה עכשיו להחזיר את הגלגל אחורה, לסתום את הפה וללטף. אבל היא לטפה גופה. עם ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, עם ישראל יש לו שפע כמו בים. עם ישראל הקדוש ברוך הוא נתן לו מזל גדול. אנחנו
יודעים שמזל הדר, מזל דגים, עם ישראל חוגג בו את חג הפורים, מי שנכנס הדר מרבין בשמחה. עם ישראל זה קודש קודשים, עם ישראל. עם ישראל זה עם של שפע. אומרת הגמרא, יש שפע בכל העולמות, אך יש עולם אחד, עולם של מים. 70% מהעולם זה מים, ובו חיים, יש בו טריל, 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 לא יודע כמה מיל של דגים. אומר הקדוש ברוך הוא, עם ישראל יש לו שפע. אבל עם ישראל כמו הים, הוא גם יודע להיות סוער. הוא גם מטביע בפנים ספינות. מתי מרגיעים אותו? שהגל שלו מגיע לחוף הים. עם ישראל לצערי, נרגע שהוא רואה חלקת אדמה טריה. עם ישראל מבין תובנות שהוא מגיע לחלקת חול. שם הוא מתחיל להירגע. שם יש לו אתנחתה. בשביל העשירי נעריה, הקדוש ברוך הוא ירגיע את עם ישראל. אנחנו היינו פה, אחד אוכל את השני. אחד לועס את השני. אחד בועט בשני. אחד כותל פה את השני. בשביל העשירי ראינו קבר אחים. חלקות אדמה חרוכות, שרופות. בשמיני לעשירי יצאנו לעשרות הלוויות ביום של קברים טריים. נרגענו. אנחנו רגועים. אבל לאט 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 לאט. אנחנו שוב חוזרים להיות, סליחה על הביטוי, אנשים רעים. שוב אני רואה אנשים חוזרים לסורה. שוב אנשים חוזרים לעשות רע אחד לשני. אתם יודעים איך אמרתי למישהו? שישבתי בהלוויה, שישבתי בשבעה, סליחה, של 8 יתומים שקברו אבא מהפיגוע, אז אנשים נרגעו לשעתיים. באסון מירון שהלכו 44-45 ילדים ובחורים, נרגענו ליומיים. עכשיו איבדנו 1,500. אז נרגענו לאיזה חודש? לשבועיים. מה אנחנו צריכים? שואה כדי לסתום את הפה ולהירגע? מה אנחנו צריכים? שואה יומיומית? אתם יודעים שמה שקרה בשביעי לאוקטובר, ב-12 שעות, זה היו 12 שעות שככה גם היה בשואה, רק אחר כך היה עוד 12 שעות. לא 1,200, היה עוד 1,200. בבוקר שוב 1,200, בלילה שוב 1,200. מה שהיה ב-12 שעות מ-6:30 עד 6:30 בערב של 7 אוקטובר ביום שבת, היה 7 שנים רצוף. תעשו חשבון, תוציאו את האייפון שלכם. תעשו את ה-1,200, כפול 2, כפול 365, כפול 7. 7 שנים, תראו, כמעט סביב ה-6 מיליון. התאחדנו, הגענו, התקבצנו, ופה שוב נפרדנו. מאז ששוב נפרדנו, הקדוש ברוך הוא כל כמה חודשים עושה מבצע, כל כמה שנים מלחמה, כדי שאולי שוב נחזור להיות אנשים. אתם יודעים, אני שאלתי ככה אתמול והיום את החבר'ה שעמדו גם בהספד שהספדתי היום. אמרתי, אתם יודעים, נכון, הסבא שלנו לא ידע תורה. סבא שלי לא ישב ולמד גמרא. הוא לא היה אברך, הוא תלמיד כולל, תלמיד ישיבה. לא, הוא לא היה. הוא לא היה תלמיד חכם, סבא שלי. גם אבא שלי לא כזה תלמיד חכם, בסדר? אני אוהב אותו, אני מטורף עליו, אבל הוא לא תלמיד חכם. אבל אתם יודעים מה הוא בן אדם? אתם יודעים, אברהם אבינו לא קיבל תורה. גם לא יצחק אבינו לא קיבל תורה. גם לא יעקב אבינו לא קיבל תורה. אתם יודעים מי קיבל תורה? משה רבנו. למה? כי יש תשובה מדהימה במדרשים. יעקב אבינו,
אברהם אבינו, יצחק אבינו, במיוחד אברהם, שאתה שומע מי זה אברהם, אב האומה. זה אחד שעומד מעבר בכולם, מעבר השני. תן לו תורה, זה הדבר הכי יקר בעולם. אנחנו יכולים למות למען התורה הזו. אנחנו פה כולם יכולים לשרף למען התורה הזו. אני יגעו לך בתורה, אתה תשתגע, עד התורה שלי. כולם פה כאלה. גם נשים, לא פחות ממכם דברים. ואני אומר לכם, אברהם לא קיבל תורה, למה? אומר הגמרא, אומר את הגמרא, אומר המדרש, אברהם קיים את התורה בלי לקבל אותה. הוא ידע אותה בלי לקבל אותה. רק במשה, אצל דור של משה רבנו, היינו כאלה פחותים, שהיינו צריכים לקבל תורה כדי ללמוד אותה, כדי לחזור להיות בני אדם כמו שהיה אברהם אבינו. אברהם לא היה צריך תורה. אברהם ידע מה זה הכנסת אורחים, זה כתוב בתורה. אברהם ידע מה זה כבוד, זה כתוב בתורה. אברהם ידע מה זה להיות ממושמע לקדוש ברוך הוא שאומר לך, לך לך, גם אם קשה לעזוב עכשיו את הצפון, ללכת לדרום לחודשיים, גם אם קשה לך במלונית, זה קשה לעזוב את הבית. אבל הקדוש ברוך הוא ציווה, אני הולך. לך לך מארצך, מולדך, מביתך, מהבית שאתה אהבת, מהמקום שאהבת, מבית אביך, לך לך. מה בא אמר, אני הולך. אברהם זה לא היה לו שאלות לקדוש ברוך הוא. אברהם לא בא, למה, המה, שמה, מה, כמה, לא. השם אמר, אני עושה. לא הייתה לו תורה. הוא לא קיבל תורה במעמד. אין, הוא לא היה חלק מה... הוא לא היה שם. זה משה רבנו עלה להביא תורה. במעמד הר סיני היה משה רבנו והעם. אברהם אבינו זה לפני, הרבה לפני. מה, אברהם? מה, אין לו זכות לתורה? מה, הוא לא היה כזה גדול כמו משה לקבל תורה? לא, הוא לא היה צריך לקבל את התורה. הוא קיים את התורה. הוא היה בן אדם, כל התורה זה תהיה בן אדם. הוא היה מכניס אורחים. אשתו הייתה הולכת בצניעות. כמו הסבתות שלנו. סבתא שלי ידע מה זה תורה. סבתא שלי בחיים לא יודעת מה זה ספר תהילים. לא ידע מה זה ספר תהילים. אבל סבתא שלי, שהיו באים אורחים, היא הייתה יוצאת מהחדר שלה, החדר שלכם, הייתה יושנת על הרצפה במסדרון. היא לא ידעה מה זה תורה. היא לא למדה אורחות צדיקים, היא לא למדה מסילת ישרים, היא לא למדה גמרא, מסך, היא לא למדה הכנסת אורחים, היא לא למדה משניות, מה המעלה של הכנסת אורחים. היה לה בדם מה זה הכנסת אורחים. היום אנחנו דור שצריכים הרבה תורה. כי אנחנו איבדנו להיות את האדם שבנו, אנחנו איבדנו להיות בני אדם. ומי שמאבד את הצלם של להיות בני אדם, מיד תחזור לתורה. כי התורה היא מזכירה לך, הוא למד אותך שדרך ארץ קדמה לתורה. אני מסתכל עלינו היום איך אנחנו נראים היום. יש פה אנשים שמכירים אותי הרבה שנים, עוקבים אחרי הרבה שנים, הזכרתי פה את טליה צדיקה, ויש פה עוד אנשים שאולי ככה אני לא מזהה אותם בפנים. אבל אני אומר לכם את האמת. רובכם פה דור צעיר ומתוק. לאן אתם הולכים? איפה אתם טיילים? איך אתם מדברים? על מה אתם חושבים? מה אתם שומעים? מה אתם רואים? איך אתם מתנהגים? הסתכלתם פעם על עצמכם במראה ואמרתם, בוא הנה, לאן הגעתי? איך הידרדרתי? איך היה סבא שלי ואיך אני? איך היה מתנהג סבא רבא שלי ולאיפה אני הגעתי? איך יהיה מחר עם הבן שלי? אתם יודעים איזה טירוף יהיה לכם ברגע שאתם תיפטרו מן העולם הזה ולא הספקתם לעשות תשובה ולאסוף מצוות? יהיה לכם צער שלא דמיינתם אותו. זה לא אני כותב, זה הזוהר הקדוש כותב, זה האבן שלמה של הגאון מווילנה כותב. כל אחד פה ייפגש עם הקדוש ברוך הוא, וכל אחד מובטח מפגש עם השם יתברך. אתם יודעים, יש הלכה בשולחן ערוך. והלכה אומרת שטוב שבן בכור יחסה את עיניו של אביו. בזמן שאבא שלו נפטר, יעשה לו צידוק הדין, יעשה את כל הברכות שם, ככה. אבל שאבא שלו נפטר, יש עניין שהבן הגדול, הבן הבכור, ייקח את העיניים של אבא שלו ויסגור לו את זה. פעם זה היה באפר, היום נוהגים לחסות את העיניים, לסגור לו את העיניים לאבא. ככה, יש מנהג כזה, הלכה. ובאמת שואלים רבותינו, למה יש הלכה שהבן ככה סוגר את עיניו של אביו? אסור נשק את האבא אחרי שיצא נשמתו, אסור נשק ולהתקרב אליו. אסור לחבק אותו לפני מותר, אבל אחרי שיצא נשמתו, פרחה נשמתו, אסור.
אבל למה כן בעיניים? למה כתוב לא יראני אדם וחיים? העיניים אסור שישארו פתוחות, סוגרים אותם. יש מצווה שהבן יסגור לאבא את העיניים. אתם יודעים? כמה מוסר למדתי מזה? איזה מוסר לומדים מזה? למה בן צריך לסגור לאבא שלו את העיניים? הרי היום אנחנו רואים כמה הורים סוגרים לבנים שלהם את העיניים עליהם, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו. אנחנו רואים את זה בעם שלנו היום. תחילה שאני אומר את זה, אני לא רוצה להיכנס לשום דבר של פוליטיקה. ואני כל כך מתבייש בממשלה הזו. אני כל כך מתבייש בהחלטות שלהם. אני כל כך בצער שלא גרמנו להם מהפחד להחזיר את החטופים על מצנח. הם היו צריכים להחזיר את החטופים עם בקלאות ולא לתת לנו 50 חטופים שכל החיים יישארו עם שריטה מהחיים. 50 חטופים בפריסה של יום, עוד יום ועוד יום, תמורת אסירים ותמורת הפוגות. הם היו צריכים לקבל מכה ב-24 שעות, מכה מוחצת. הם היו צריכים לקבל פצצה שכל העולם לא היה מדבר לך מילה, לא היה אומר לך מילה. אם אתה ב-24 שעות הראשונות היית גומר בעזה, משטיח את עזה, אף אחד לא היה מדבר מילה. אתה היית צריך לפרק אותם בכל מקום. איפה שאתה יודע שיש מצב שיש חטופים, לא. להשטיח כל מקום. איפה שאתה יודע, והיה מידע, והיה כבר, אתה יודע, בית חולים פה, זה פה, זה פה, תשטיח את כל היתר, פרק אותם. הם היו מחזירים לך את החטופים בקלאות, רק תפסיקו. הכניסו חיילים. יש כבר מספר חיילים הרוגים, עוד מעט יותר מהחטופים החיים. אני צעקתי את זה ביום הראשון. לא להכניס חיל רגלים. להשטיח אותם. להביא אותם למצב שהם ייצאו עם דגל לבן. הם נאצים, זה עכברושים. אז אם אתה מראה להם חולשה, אכלת אותה. אבל ממשלה שלנו לא על פי דין תורה. על פי דין תורה, קם להורגך, השכם להורגו. זה אתה עוד לא מוציא את האף, אתה רק עם הלשון אמרת, אני הולך להשמיד אותך. רק אמרת הולך להשמיד אותך, אתה עוד לא הספקת לנשום אחרי המילה. אתה כבר פורחת נשמתך אם יש לך, נגמר הסיפור שלך. אין לנו ממשלה של קדושה, של דת, של תורה, של הלכה. יש לנו ממשלה שאנחנו ננצח, אנחנו נביס, אנחנו. ואנחנו מה? אנחנו כל יום קוברים בממוצע שני חיילים. אנחנו מה? אנחנו כוחי ועוצם ידי. קדוש ברוך הוא אומר, אתם יכולים בלעדיי. תצפיתניות, חיילים, מגדים, קצינים, מי לא עמד בגבול? אתם יכולים בלי שאני... אם השם לא ישמור, אם השם לא ישמור, ירשב שקד שאומר, אתם יכולים בלעדיי אתם? אנחנו מתפללים כל יום לשבת החטופים, אני שמח שהם חוזרים הביתה. אני שמח שהם יוצאים מהשבי. אבל הכל בפחד אנחנו עשינו. אין דבר כזה מוסריות בצבא. צבא אמור להיות צבא. אדוני איש מלחמה. יש רגעים שהקדוש ברוך הוא, מלך רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד. ויש רגעים שהקדוש ברוך הוא, אל נקמות השם. ואנחנו לא רוצים את התורה, אנחנו רוצים את הדרך שאנחנו מבינים בה. קהל קדוש. כל אחד מאיתנו יפגש עם השם יתברך. כל אחד מאיתנו יהיה יום, גם עד 120 שתחיו בעזרת השם, שאנחנו נפגש עם הקדוש ברוך הוא. עם מה נבוא אליו? בסרט של החיים, מה נראה לו שראינו? מה הוא ישמיע לנו ששמענו? על הכל יביא הקדוש ברוך הוא במשפט. על כל מה ששמעת וזה לא היה שלי. על כל מה שראית ואני בכיתי שראית. ראית בלעדיי לא משלי. על כל מה שעשית ולא זה היה שלי. על כל מה שאתה דיברת, עשית, לקחת, נתת. וזה לא היה באישור שלי, אומר השם. זה לא היה
בתורה שלי כתוב, היה כתוב אסור ועשית, היה כתוב תעשה ולא בא לך לעשות, על הכל אני אביא אותך במשפט. אומרת התורה, ברגע שעולה הנשמה של האדם השמיימה, יש לה נשמה טירוף, עד כדי טירוף גדול שאינה רוצה לעלות השמיימה, ומבקשת עוד רגע בעולם הזה. אומרים לה למה? ותשובה רוצה לעשות היא, שהולכת למקום של אמת, שנאמר שאמת, קדוש ברוך הוא אמת, ברא אלוקים לעשות. ברא אלוקים לעשות, סופי תיבות אמת. הקדוש ברוך הוא בסוף מביא את כולנו. השאלה זה לא כמה זמן חיינו. השאלה זה מה הספקנו לקחת מהחיים שהשם נתן לנו. כל אחד ואחת שיושבת כאן, אריה, אני לא יודע כמה זמן אתם תחיו, אני מאחל לכם 120. השאלה זה לא כמה אתם תחיו. השאלה זה כמה לקחתם והספקתם מהחיים שהשם נתן לכם לחיות. שתדעו לכם, הזוהר הקדוש כותב, זוהר חדש, דף למד א', עמוד א', אמר רבי פנחס, אומר אמר רבי פנחס, בשעה שהנשמה יוצאת מהגוף של האדם, אתמול אני והבן שלי, אחרי כל השיעורים נסענו לבית חולים בשיבה. נכנסנו לבית החולים. ראינו גוף שעדיין נושם. אתה רואה את הבטן מתנפחת, היא עומדת. אתה רואה את הגוף זז. היום ב8:30 נפטר. אתה נכנס, אתה רואה את הגופה, אותו גוף כמו אתמול. שום דבר לא זז. שואל הזוהר, מה ההבדל בין גוף נושם, גוף זז לגוף לא זז? חלק אלוק הממעל שמחזיק אותך נושם, חי. זה הנשמה שלך. זה החלק הרוחני שבתוך הגוף שלך. כשהחלק הזה יוצא מהגוף, אתה גופי, אתה גופה, אתה נגמר. אומר, וברגע הזה שהנשמה יוצאת, היא כל כך יוצאת בסבל, למה אומר הזוהר? שמה לא עשתה תשובה. מתחילה להתחרט, למה לא חזרה בתשובה בעודה בחיים? לכן כתוב, שוב יום לפני מיתתך. ויש אדם לא יודע מתי המיתה שלו? אתה יודע מתי תיפטר? אתה נפטר מן העולם. אתה בא לקדוש ברוך הוא עם כל העבירות שלך. אתה יודע, אתה עומד פה מול שופט בשר ודם. השופט נכנס, כולם עומדים. כבוד השופטת, כבוד השופטת, כבוד... שופטת, כולה... נכנסת למישהו בטמבון, כבודו, כבודה, כבודתית, כבודדה, כבודידי, כבודודו. מה קרה? כולה 3,200 שקל נתבעת התביעות קטנות. הבשר ודם הזה הפך להיות לך כבודו. אני מאוד מעריך את כבודו. כבודו מוערך בעיניי. חרטד. אתה עומד מול כבוד. מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, אין פה הנחות. אתה לא תקבל דין של נצח על פי מה שהספקת לעשות בחיים שלך. לכן אומר הזוהר הקדוש, הנשמה צורחת שאדם שנוצאת מהגוף של האדם, נבעלת, שלא הספיקה לעשות תשובה. לא הספקנו לחזור בנו מהחטאים שלנו. לא הספקנו להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אביתי, חטאתי, פשעתי. איך הייתי מסוגל לבגוד בך בזמן שנתת לי? אומר הגר"א הקדוש בספר שנקרא אבן שלמה. אומר, גודל עוצמתה העזה של הצער של הנשמה שיוצאת מגוף האדם, אין איש יכול להבין בעודו בחייו. שכך את הרגע שהצטערת בו הכי הרבה, כך רגע בחיים, שאתה אומר, זה הרגע הכי מצער שעברתי. לא יודע, קרה לך איזה שנייה בחיים, איזה דקה, איזה שעה, איזה רגע שעברת את הצער הכי גדול. לא יודע, התבשרת בשורה, עברת משהו, נפלת, היה לך צער, כאבים, לא יודע, איבדת מישהו. לא יודע מה, קח את הרגע הזה שהיה לך את הכי צער. אומר הגאון מבינה, לא יכפילנו, אל תכפיל את זה פי 2, או פי 3, או פי 4, אלא יכפיל את הצער פי 1,000 בזמן יציאת הנשמה מהגוף, שמצטער את הנשמה שלא חזרה בה ולא חיה חיים של תורה וקדושה בעוד המבנים בתוך הגוף. איזה צער יהיה. קח את הצער הכי גדול. זה לא יצר 1 ל-1,000 מהצער שתצטער על הזמן שהיה לך בחיים ואתה בזבזת אותו לריק.
אתה התעסקת כל היום בטלפון. במקום בשעה הזאת להתעסק באיך לעשות כיבוד הורים. אתה היית עם החבר שלך בקר, הצטלבטתם. כל היום הצטלבטתם. שלחתם סרטוני טיק טוק אחד לשני. איזה, אתה חייב לראות את החייב. אתה אסור לך לפספס, מה? אתה פספס את החייב מיטה. אומר הקדוש ברוך הוא, את ה-20 דקות האלה שלו, שככה עברת, זה 20 דקות שלא יחזרו לך יותר. קצבתי לך זמן חיים. בממוצע ימי שנותנו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, וימים גזך, גז, חש, חיש, חוש, חש, חש, ואף. הכל טס. 1,000 שנים בעיניך כיום. ימיך, ימינו, ימי כולנו כצל, עובר. מה הספקת בחיים לעשות? עם מה אתה הולך מכאן? מה יזכירו לך 520 בהספט שלך? רק את המצוות שלך, את המעשים הטובים שלך ואת החסדים שלך. אף אחד בהספט לא יגיד, איזה פר מסריח היה לך. אף אחד לא להספיד. רבותיי, אני רוצה להספיד את דוד שלי. דוד שלי היה לו לשון הרע גמור כל החיים. רק לשון הרע, רק לשון הרע, רק לשון הרע. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. שזה יהיה לילוי נשמתו. זה אחיין כזה צריך לקום, לתת לו. ראיתם פעם איזה בן מספיד את אבא שלו ואומר, אבא, מה תעשה נריה בלעדיך אבא? מה תעשה נריה? אתה היית מוכר פה את הסמים הכי טובים, אבא. אבא, הגרמים שלך, זה היה בן פורת יוסף, אבא. לא היה פה אחד שלא מכיר את הסחורה שלך, אבא. ראיתם פעם, מישהו ככה מסניף את אבא שלו, מספיד את אבא שלו? ראיתם פעם בחורה עולה להספיד את אמא שלה? אמא, את כל כך תהיה חסרה לנו. אני חייבת להגיד לך, וואי, הקעקועים. הקעקועים שלך כל כך הם חסרים לי. יש כזה הספט. וואי, אמא, אני כל כך אתגעגע לראות אותך בכזו סט לחרפה. וואו, יש כזה מספידה מטומטמת. יש דבר כזה? אומר המדרש, הייתכן ויספידו אנשים על עבירותם? ראיתם פעם הספד שמישהו מספיד את העבירות של הנפטר? אין, אומרת הגמרא, אפילו רשעים אינם מספידים ומזכירים עבירותיהם של קרוביהם, לא מזכירים, כי זה לא מטיב איתם, כי זה לא יטיב איתם, כי זה לא מכבד אותם, זה לא יכבד אותם. אז למה אנחנו חיים ככה? למה אנחנו חיים הפך מה שיספידו אותנו? כי הרי מה שיזכירו לנו זה רק את הטוב שלנו. אז למה לא חיים רק טוב? אומר הגאון מבילנה, אין בכוח האדם לצייר בשכלו את גודל שבירת ליבו וחרטה הגדולה שתהיה לו באותה שעה שיוצא מגופו. שאם אי פעם יתחרט בחייו, זה לא יהיה אחד מאלף צער שיחווה למעלה על הצער שלו שב בתשובה בחיי אלוקות. מישהו פעם אמר לי, וואלה, אם היה עומד מולי איזה אחד שאמר לי, תתנצר, פירה בי. באמא שלך? כן, רבנו, אתה רואה את הטליון, הוציא לי טליון, אני הולך עם טליון בגן דוד. אני, אל תראה אותי, ככה הייתי עכשיו בצרפת, הייתי בפריז, הלכתי עם טליון, הם עושים כולם על הרקבר על הרצפה, ואני עם טליון, הוא אומר, אני מראה להם, אני יהודי. תנשרך הצדיק שלי. כן, הוא אומר הרב. אני יהודי גאה. בחיים שלי אין לו ימיר את דתי. אמרתי לו, ואם יעמוד מוסלמי עם אקדח ככה, ויגיד לך, או שתחיה כמוני, או שאתה צריך להיות יהודי, כדור בראש. מה זה שאלה? מי שואל שאלה כזאת? כל יהודי צריך למות על היותו יהודי! אשריך גבר. אז היית מת שאתה יהודי? כן. רבותיי, אני אגיד לכם את האמת, אם היה נכנס פה עכשיו איזה כומר עם כיתת יורים ואומר לך, יש לך שני אפשרויות,
שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שים צלב עם ישו צלוב עליו, ופשוט תגיד, ניקוס, מרקוס, צ'קוס, פקוס, טקוס, טבקוס, דומינוס, פיצוס. אבל מה, אחרי שאתה אומר את זה ואתה הולך עם צלב, תחיה כמו שאתה, איך שאתה רוצה, מה שאתה רוצה תעשה. אבל אם אתה לא מוכן ללכת עם הצלב ולהגיד את כל הפיקוס, מקוס, טקוס, טבקוס, כדור בראש. תהיו אמיתיים, נעריה. אני תופס לכם קהל בן פורת יוסף. מי פה היה אומר, טוב יאללה, מה אכפת, העיקר שאני אחיה, אבל נתנצר. מי מהגברים? תגידו את האמת. תן לרבנו, תן לחיות, מה זה משנה עכשיו? תן לחיות, אז אין לי צלב עם ישו. תרימו יד מי מוכן רגע שאני אראה אותו הגבר פה. חיים שלי, אתה צודק, אבל אולי יש פה איזה גבר שחושב אחרת כפרה עליך. אני הייתי זורם עם הכומר. זורם? לא באמונה, לא עושה את אמונה, שומע הנפש שלי. יום אחד, שיחשוב ש... לא, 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 הוא אומר לך, אתה הולך... אתה הולך לזה כל החיים. לא, אתה הולך לחיות עם זה, אתה בא לכנסייה פעם בשבוע. הללויה, הללויה, הללויה. אתה לא מוכן. לא. פעם בשבוע, כנסייה. סתם עם הכומר. גם אם אתה עושה איזה חטא, נגיד, סתם, אז אתה בא מתוודן ונותן מהדולר הולך. לא? טוב, לא משנה. נשים, מי ממכן כן מוכנה לשים את ישו על ה... כמו הנוצריות, שהולכות עם הישו, ותמונה בכיס קטנה של מריה בתולה. איזה בתולה. לא משנה. הלאה. מי זה את? איפה? אני לא רואה אותך. את היית עושה את זה? את הבחורה היחידה שאמרת שתעשי את זה. כן, אבל זה אומר עכשיו, אומר עכשיו שאם תעשי את זה, אז את, זהו, את חלק מהם, ואת צריכה לחיות עם גויים. לא. מה לא? אתה אומר שאתה תשמיע ממי שהוא רוצה. לא, הוא הולך עם הצלב, הוא חי כמו גוי. אוכל כמו גוי, לא כשר, נגיד, איך זה נקרא? צ'יזבורגר. לא, לא. לא. לא, לחיות כמו גוי. כאילו, תחי, אף אחד לא אומר למות. תחי כמו גוי. בבית תמונה של מריה? לא. לא. טוב. התחרטה. היו פה שניים שאמרו כן והתחרטו. למה? הם לא רוצים לחיות כמו הגויים. אומר המדרש, תראה מה זה עם ישראל. עם ישראל מוכנים למות על היהדות שלהם. עם ישראל מוכנים למות יהודים. עם ישראל מוכנים למות על התורה שלהם. אבל עם ישראל לא מוכנים לחיות יהודים. הם לא מוכנים לחיות עם התורה. כבד עליי. הוא מוכן למות על זה, לא לחיות. הוא מוכן למות למען, לא לחיות עם. וזה הצער הכי גדול שיש בשמיים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה אתכם מתים על התורה שלי. אני רוצה אתכם מתים עם התורה שלי. אני לא רוצה אתכם מתאבדים בשביל התורה שלי. אני רוצה אתכם חיים עם התורה שלי. כי אחרי 120 אתם תהיו מוכנים לעשות הכל כדי לחזור לעוד דקה. אבא, תן לי דקה. תן לי דקה לעשות תשובה. תן לי דקה לעשות מצווה. אתם יודעים מה ההבדל בן אדם שנפטר בגיל 70 לבן אדם השני שנפטר בגיל 70? שניהם נפטרו בגיל 70, שניהם נפטרו, שניהם קבורים אחד עד השני בחלקת אדמה. שניהם. אתה יודע מה ההבדל ביניהם? זה לא הגיל שהם חיו. זה מה הם אספו איתם בחיים לפני שהם הלכו מכאן. נעריה! מה אספנו? מה לקחנו איתנו במאה ה-20 שלנו? לא משנה באיזה גיל את או אתה, אתם פה נמצאים. אף אחד לא יודע מתי יבוא היום שלו. אחרי הקורונה, שניתנו פה חיסונים, אנשים פה נופלים מדום לב כמו זבובים. והיום, בתקופה הזו שלנו שיש מלחמה בעזה, כולם חושבים שגם אם היא תיגמר, זה ייגמר. רבותיי, הנה אני אומר לכם פה בנהריה. זה רק התחיל. מי שחושב שזה נגמר, או שהוא עיוור, או שהוא טיפש, או שהוא לא מבין.
זה רק התחיל. שתדעו לכם, אנחנו בתקופה הקשה ביותר שיש בעם ישראל. אנחנו אבלות רודפת אבלות, קבורה רודפת קבורה, הלוויה אחרי הלוויה, צרה רודפת צרה, אסון נכנס בתוך אסון. אם אנחנו לא נתעורר, אנחנו נאחר. אם אנחנו לא נגיד אחרי השיעור הזה לעצמנו, די, מספיק, הכל חוזר. אבל הזמן לא חוזר. הכל בא בחזרה. ימים לא חוזרים יותר. שעון הולך תמיד קדימה, וגם שהוא נתקע, הוא לא הולך אחורה. גם הימים שלנו, הם הולכים רק קדימה. ושהם עוצרים, נגמר הסיפור של החיים. ועכשיו השאלה לא כמה זמן חייתי. זה מה לקחתי איתי מהימים שחייתי כאן. מה אספתי איתי? נכון, אני בחורה צעירה היום. אבל כל רגע ורגע שאני יכולה לאסוף עוד מצווה ועוד מצווה ועוד זכות ועוד זכות ועוד מצווה ועוד חסד ועוד זכות ועוד מצווה, תאספי. עוד טיפה לשמח את השם ועוד טיפה לתת להשם ועוד טיפה לעשות עם השם ועוד טיפה למען השם, תעשו. כי אחרת אנחנו יום אחד נצא מכאן, אנחנו נצטער שלא עשינו. השעה הזאת שאתם פה, יש כאלה שהשעה הזאת רואים משחק או הולכים לאיזה מקום או עושים משהו אחר. אתם בשעה הזאת פה יושבים בין העריה. נראה לכם שאחרי 120, בשעה 7 עד 8, בין העריה, במתים, יהיה לכם אותו שכר כמו אחד של מ-7 עד 8 בין העריה, ראה משחק כדורגל? אתם לא טיפשים, אתם יודעים שלא. נראה לכם שהקדוש ברוך הוא מה? חס שלום. לא יודע לעשות חשבון? ולקדוש ברוך הוא חשבון, שעושה חשבונות שמיים, הוא יודע לעשות חשבונות נכונים בשמיים. נראה לך שאתה בתור יהודי שיש לך תורה, נראה לך שבתור אחד יהודי שיש לך תורה ואתה מצווה, לא תעשה וכן תעשה. אתה חושב שאתה תעלה לשמיים, ועל היום הזה, על היום הזה, בחודש כסלו, היום, למניין הגויים, למנייננו, אנחנו היום פה, מ-7 עד 8 בערב, שניים עולים לשמיים, אחד היה בשיעור תורה. אחד ארגן את השיעור תורה. אחד ישב בבית, ראה משחק כדורגל. אתה חושב שלשלושתם יהיה אותו שכר, אתה הרי מבין שלא. זה שישב ראה כדורגל, יענש על השעה הזו. ביטל תורה. לא היטיב, לא הוסיף. לא הוסיף, לא היטיב, כלום. זה שבא לשיעור תורה יקבל שכר, בא ללמוד תורה, קבע עדים לתורה, ישב שמע דברי תורה, שפת קודש, לא שמע כללות, לא השופט בן של, ולא הכוון אח של, ולא מי שקופץ, מי שלא קופץ אדום או צהוב. לא. אבל זה שכן שיעור תורה, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה הפצת את התורה שלי לעולם, שכר שלך הכי גדול. זאת השעה. הכי יפה בשמיים. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ, אומר השם, למה בראתי את העולם הזה? של התורה. אחרי 120 רק זה יישאר לנו. הייתה אישה אחת, שנסע ברמזור אדום. היא היה לה את השנייה האחרונה שמתחלף לאדום, אבל היא עברה באדום. הצומת הייתה גדולה. הגיע נהג קטנוע שהתחלף לו לירוק. והיא לא רק שעברה בשנייה האחרונה באדום, היא גם עשתה פרסה איפה שאסור לעשות פרסה. כשהיא חזרה את הפרסה, הוא עבר מהצד השני ופח, העיף אותו 80 מטר. ילד בן 17 וחצי נגמר במקום. היא מספרת באחד המאמרים שלה, היא אומרת, היה לי רמזור אדום, לא עצרתי, היה לי אסור פרסה ועשיתי. שעה לפני זה, הייתי צריכה בכלל לנסוע למקום אחר, החלטתי שנוסעת שם. שירתי שנוסעת שם, בדרך אמרו לי, שזה כבר סגור למטבע, ואמרתי אולי יישאר פתוח, אולי אני אספיק דקה.
היא אומרת, יום לפני, בכלל היה לי תוכנית אחרת. היא התחילה לעשות חשבונות שהיה לה 200 סימנים לא לעשות את זה. עכשיו כמה היא מצטערת? היא קיבלה 17 שנה בכלא. היא יושבת בכלא, כמה היא מצטערת? 17,000 פעם בשנייה. אומר הזוהר הקדוש, אומר הגאון מווילנה, שנשמתך תעלה למעלה, יהיה לך צער 17,000 פעם ברגע, על שבזבזת את הזמן שלך בבטלה. מה עשית עם הזמן שלך? תמיד תבדוק את עצמך, מה אני עושה עם השעה שלי? מה אני עושה עם הדקה שהשם נתן לי? מה אני עושה עם החמש דקות שיש לי? נכון, אני עייף. אבל הלכתי אתמול לביקור חולים. זה יחשב לי שעשיתי מצווה. מצד אחד, מאידך גיסא מצד שני, יש אחד שבשעה הזאת הלך ישב בבר, שתה, הסתכל על בחורות, דיבר שטויות, התמסטל, התחרבן. שנינו נלך ל-120, בשעה הזאת ששנינו חיינו, השם ידון אותנו על השעה הזאת. אני אומר לכם שאני אבוא לקבל אותו שכר? מה, אין הקדוש ברוך הוא בעולם? אין דין ואין דיין? אתה בא היום לאבא שלך, לא איזה חכם גדול או איזה נביא. אבא פשוט, איש מתוק. אתה אומר לו, אבא, עזרתי לאישה עכשיו להרים סלים הביתה. ממול גרה אלמנה, שבעלה, ממש היא נפטר, אין לה מה לאכול. את המעתיים שהיה לי בכיס שעבדתי היום בבוקר, הבאתי לה. הוא שומע אותך, הוא שומע את אחיך. אחיך אומר, אבא, וואלה, עכשיו הייתי אצל איזה מישהי פה, איזה גויה, לא יהודיה. נהנית איתה. ממול בא איזה בחור, אמר לי, שומע, בוא נעשה שחטה, עשיתי איתו שחטה. חזרתי הביתה. תגיד לי מה, אבא חכם, אבא פשוט. באיזה בן הוא יותר גאה? בבן שעכשיו עשה חסד, עזר, תמך. עובד לזה שכל היום משתולל, עושה שטויות, מחלל, מאשם. אפילו אבא שלך בשר ובדם. במי הוא יותר שמח? נכון? למה? כי עשתה טוב בעולם. עשתה טוב לעולם. אבא יכול להתעדר ללכת בגאווה שהבן שלו עושה רע לעולם? אבא יכול ללכת, עם קומה זקופה, ללכת ככה, הבן שלי רוצח שכיר, אף אחד פה לא יכול לדבר איתו, יש לי בן, מה זה, יש פה 8 אנשים בנעריה, לא חיים בזכות הבן שלי, זה הבן שלי. יש כזה אבא מפגר שיכול להתגאות בדבר כזה? אתה יודע במה אבא יכול להתגאות? הבן שלי רב באיזה קהילה, הבן שלי הוא שוחט, הבן שלי הוא אחד שמתנדב בזקה, מתנדב בייחוד הצלה, הבן שלי עכשיו היה בעזה, נכנס, יצא, הביא גופות, הביא אנשים, פצועים. למה? הבן שלו עשה חסד. אומר המדרש, אם אבא בשר ודם מתעדר בטובותיו של בנו, אז את הדברים טובים. הנחת כמה וכמה מי שציווה מה זה טוב. מי ציווה מה זה טוב? אבא שבשמיים. הוא ציווה מה זה טוב, ואתה עושה טוב, הוא מתעדר בך. נראה לך שהוא לא משלם לך? אתם אחרי השעה פה איתי, דבר אחד צריכים לשים בראש שלכם. אבא יתעדר בנו? אבא הולך עם קומה זקופה שאנחנו הילדים שלו? אבא הולך גאה שאומר, זה הבן שלי, שמה שעכשיו הוא ראה בטלפון, אני שמח שהוא ראה? מה שעכשיו הוא שומע, אני שמח שהוא שמע? מה שעכשיו הוא נוגע, אני שמח שהוא נוגע? לאן שעכשיו הוא הלך, אני שמח שלשם הוא הלך? תחשב על זה. אתה לא יודע את התשובות? עשה לך רב, הסתלק מן הספק. תפעיל את ההיגיון שלך. אתה עושה טוב לעולם? אתה מטיב עם מישהו? הקדוש ברוך הוא אומר שזה מטיב איתי? לכן אמרת התורה, בדוק את מעשי אבותינו. הוא דע לאן ללך. תדע לאן ללך. מה זה משנה אבות? כל המשנה, פרקי אבות, מה זה? לדעת איך אבותינו היום מתנהגים ונוהגים. אני אומר לאנשים, אל תיקח הרבה על עצמך, עזוב, אתה לא ביקשתי שתהיה עכשיו חסיד. לך הביתה, פתח את הסידור הרגיל. יש לך שם בסוף הסידור פרקי אבות. שישה חלקים. תתחיל, משה קיבל תורה מסיני עם שרה ליהושע, מסכנים, מסכנים, נביאים, נביאים, מסכנים, כנסת גדולה. הם אמרו שלושה דברים, לך תתחיל. קח איתך קיאתי, קח איתך יש מלא ספרים דרושים על פרקי אבות. תתחיל ללמוד איך אבותינו התנהגו. מי שיקיים את משנה אבות,
מובטח לו שיש לו גן עדן בעולם הזה ובעולם הבא. למה? לאבותינו יש גן עדן? ודאי שכן. למה שלנו לא יהיה? לנו לא יהיה, כי אנחנו לא מתנהגים כמוהם. רבותיי, הזמן שלנו קצוב. לפני שנה ישבתי בצד ימין שלי, ישב מישהו בקריות, בחור צעיר בן 17 וחצי. היום כבר לא יושב שם, אבא שלו יושב שם, כיסא ליד, בוכה. הבן שלי היה אצלך לפני כמה חודשים, קברו אותו. מי שיודע מתי היום שלנו יגיע? לא ידע אדם יום פטירתו. אנחנו יודעים מתי תהיה השעה שלנו לצאת מכאן? עם מה נצא מכאן? עם כל מה שעשינו, בכל 24 שעות שהשם נתן לנו. אל תפספסו את המתנה של החיים. העולם הזה, לפי המקובלים, לפי הפשטנים, נקרא עולם העשייה. זה עולם של לעשות. לעשות כדי להסתכל. אתה יוצא לעבוד שעה. חבר שלך באותה עבודה שלך עובד 4 שעות. חיית, מה תרוויח אותו סכום? מה, בעל הבית מטומטם? אתה מרים קילו, הוא הרים 80 קילו. נראה לך פייר שישלם לך מה בעל הבית אותו מחיר? תורה נקראת עול. כי לשמור ולהחזיק אותה זה לא פשוט. אבל זה כדאי. אתה רואה איזה ילדים יוצא בך. אתה רואה איזה בית אתה בונה. אתה רואה איזה חיים אתה עושה. אתה לא מפסיד מזה. ולעתיד לבוא שיקטפו אותך. אתה הולך למקום מבטחים שלך. אתה יושב ליד כיסא הכבוד. כולנו נלך מכאן. השאלה לא מתי. השאלה היא מה? ואשרי מי שעוסק בתשובה. דוד המלך, אששני, דוד המלך כבר יצאו לו עיניים, נהיה עיוור, אומרת התורה. דוד המלך, המלך נהיה עיוור. מה התעבר? הוא ישב כל החיים, עסק בתשובה, עסק בתורה. ומעבירה אחד שהוא הבין שהוא עשה, הוא לא חטא. מבחינתו ברמה שלו זה הסמה, מה עשיתי? הוא ישב ובחר זה כל החיים, עד שהוא התעבר והלך מהעולם הזה. לכן אומר המדרש שדוד המלך ידע שהיום שהוא יפטר היום שבת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? כי הוא למד תורה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שיחק לו את המשחק הזה של הרע, שיצא לבדוק מה קרה שם. בגלל שהיה עיוור, היה כבר לא רואה שחור. הוא לא ראה את המדרגה, הוא פספס אותה, הוא נפל באמת. למה? מרוב שהששני, מרוב שהעיניים שלו כבר לא ראו, שהוא כל היום בכה לתשובה. אומרת התורה, רגע, מותר לבכות בשבת? מי שלמד תורה יודע שאפילו כעס הפנים אסור בשבת. ילד ביום רגיל מותר לכעוס עליו, אבל כאילו לא בפנים, להראות לו כעס. בשבת גם כעס הפנים אסור. אז מותר שבן אדם יבכה בשבת? אומרת התורה, אם אתה בוכה מתוך תשובה ומתוך אהבת השם, מותר. לומדים ברבי אליעזר הגדול ותלמידיו שנחסו, לא ניכנס עכשיו לכל זה. מתוך שאתה מצטער על העבירה שלך, מתוך שאתה אוהב את השם אהבה גדולה, מתוך התרגשות שאתה זוכה ללמוד תורה, מותר לבכות בשבת. לכן צריך לדעת, רבותיי, צריך לדעת, קהל קדוש, היה אחד שמכר את כל העם היהודי. קראו לו יוסף משיטה. זה היה מלשין, קאפו. זה אחד שמלשין איפה נמצאים החיילים שאפשר שם לטבוח בהם. זה היה כדי לחיות, כולם שימותו. יש כאלה הרבה היום, גם הממשלה. שימותו, העיקר שהוא יחיה. זה היה יוסף משיטה. תפסו אותו הגויים, תראה מה זה. הגמרא אומרת, הגויים פחדו להיכנס לבית המקדש. פחדו מהקדושה. גויים פחדו.
הם ידעו שיש אחד שלא מפחד. מי זה? יוסף משיטה. אמרו לו, תקשיב. תקשיב. אנחנו יודעים בוודאות שבחורבות של הבית של השם, יש מלא זהב ויש שם חנוכיה גדולה. זה... תראו את כל הזהב שיש ברומא. הם רוצים עכשיו לתת להם את זה בחזרה. כנס, כך, צא, תביא לנו. בפעם השנייה ניתן לך שוב להיכנס, מה שתיקח בפעם השנייה שלך. נגלה ראשונה שלנו, נגלה שנייה שלך. הסכימו לו, זה לגנוב מבית המקדש. הסכים? אומרת הגמרא, אמר לו באהבה נשמה, גוי אהוב שלי. ניקוס ברטיס, ויקוס ברטיס, גליקרי אחרטיס, אני נכנסטיס. והוא נכנסטוס. ויוסף משיטוס, שנכנסטוס, יצאטוס עם חנוכייתוס. ויצא להם עם שלל גדול והביא להם. ראו אותו מתחיל לבכות, אמרו לו, מה יש לך? בטח אתה מתרגש, ראית מה אתה לקחת עכשיו לעצמך, אה? טוב, כנס, כנס, עכשיו זה תור שלך, אנחנו גויים, אנחנו לא קומים, אנחנו ישרים, אנחנו. כנס, נגד הזאת שלך. אומרת הגמרא, אמר, לא, אינו נכנס. אמרו לו, למה? התחיל לבכות, אוי לי, שהכעסתי את בורי פעם אחת. זה היה מספיק, לא צריך יותר. משהו פה לא מובן בכל הגמרא הזאת, אני לא רכיב עליה. אבל עד היום הכעסת את בורך. עד היום מכרת את כל הילדים שלו. אתה יוסף משיטה, אתה מלשינון, אתה למינים ולמלשינים, אל תהיה תקווה. מה קרה? אומרת הגמרא, נכנס ביוסף משיטה בחורבות של המקדש, נכנס בו קדושה מהמקום, ושהוא יצא משם, הוא התחיל להבין, נראה לו, נהיה לו סרט על כל השנים שהוא עזב את השם. והוא התחיל להבין ואמר, יאללה, וואי, וואי, מהקדושה שנחזר לו, יא, את זה פספסתי, יא, פה לא ראיתי שזה היה בנוי, יא, כך, אני חלק מהחורבות, יא, איך עשיתי, איך, תתחיל לבכות. מה אמר, אוי לי שהכעסתי את בורי, אני יותר לא מכעיס אותו. אומר את הגמרא, מת מתוך, גמרו אותו, מת מתוך תשובה. אליעזר בן דורדיא, כל החיים שלו היה חוטא גדול. ישב ראשו בן ברכיו, עשה תשובה. רבי אלעזר בן דורדיא, אינך מזומן, יש לך חלק בעולם הבא. אמר רבי אלעזר, כל החיים חטא וכל החטאים. זה היה אימא לגב עליהם. אומרת התורה, מת מתוך תשובה. ומי יודע מתי יגיע היום שלנו. אף אחד לא יודע מתי יגיע היום שלנו. אף אחד לא יודע כמה זמן נשאר לנו. אומר המדרש, כסיל שאומרים לו ימים והולך ושורף אותם. בשפה שלנו, טיפש, זה אחד שרופא אומר לו, יש לך שבוע. אז אומר, טוב, יש לי שבוע, יאללה, בוא ניקח את הבית, את הכסף, בוא נשרוף, נהנה, נטייל, נלך לפה, נלך לשם, נזמין את זה, נזמין את זאת, נזמין את זה, נעשה את זה, ניקח את זה, נשם את זה, זה, נריח את זה, נעשה את זה. יש לנו שבוע, בוא נהנה, יאללה, עד הסוף! יאללה, חרבו דרבו! חכם יהיו, מי שאומר לו שנשאר לך שבוע ואוסף ימים. מה, נשאר לי רק שבוע? טוב, כמה נשאר לי? מי צריך לשבת? אין לך שבת? מה אתה צריך? מה אתה צריך? מה חסר לך? אין לך? כך, למה אתה צריך? כך, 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 מה? מה אתה צריך עזרה? בוא, כך, תביא, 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 לא צריך, תמכור, תמכור, תביא, לא צריך, לא צריך, כך, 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 יש לי, נשאר לי ידומיים, כך, כך, מה אתה צריך? בוא נרים לך, בוא, בוא, תשים, שים על הגב, שים, בוא, מה אתה צריך? ששש, אל תבר עכשיו, מה אתה צריך? עזרה? כמה, כמה אתה צריך? דבר איתי, עבר בלכם, תהיה בחמשה, מה, מה זה? יש לי יותר אחד אחד, עושה חברה, מה הבעיה? אומר, זה חכם. זה בימים שנותר לאוסף. יש בימים שיש להם, מוסיפים גרוע. ואתם בין הבני, אומר המדרש, אינכם, באלף, אינכם יודעים ימים כמה לכם. אתם לא יודעים כמה ימים נשאר לכם. ומה אתם אוספים בני? מה אתם אוספים? אל תהיו מוסיפים רעה, אלא אוספים טובה לעצמכם. איך אוספים טובה לעצמי? לא שאוספים לעצמי, שמה שיש נותנים לאחרים.
אחרי 120 לא הזכרו לך את החולצה החדשה שקנית. אבל אם פעם קנית למישהו חולצה, אף אחד לא ישכח לך. את הנעל החדשה שעכשיו קנית, אף אחד לא יזכור לך. אבל את הנעליים שקנית לילד שלו, נעליים קרועות, לא הוא ולא הורים שלו, ולא בני משפחתו עד 120, לא ישכחו לך, גם בהספד בשבעה אחרי 120 שלך, יגידו לילדים שלך. בזכותך בשלכם, אין לי נעליים לא קרועות. את שלך שקנית, אבל לך מלתחה שלמה של נעליים, מי יזכור לך? אפילו אתה לא תזכור. זה אני רוצה שניקח אחרי השיעור הזה. אחרי השעה המתוקה הזאת בין האריה. לשיעור הזה אני קורא, מה ניקח איתנו בזמן חיינו? מה ניקח איתנו? אנחנו ניקח את התמונה היפה הזאת, יאללה, שעשתה תמונה ככה, ככה מכל הפינות, מכל הזוויות, תראה איזה קהל יפה, נעריה, בן פורת יוסף. זה קהל, תראה, תראה, הם לא דיברו מילה, הם מורתעים. לא, לא מן הסמאלה, שלא תיתן, יאללה, הם מורתעים מהדברי תורה שהם אוהבים. עם ישראל זה עם קדוש. אני רוצה להודות לגילי מלכה המתוק הזה, שככה מגיע לו, מגיע לו, מגיע לו ולכל חבריו. חוץ מגילי, מי פה עוד ארגן את השיעור איתו? אתם שקיבלתם אותי, נכון? גילי, נכון שלושתכם, אמרו, נכון זה אתם ב... אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהזמנתם אותי לנעריה קודם כל. מגיע לכם תודה מכולנו פה. גילי מלכה, תדע לך משהו מותק. אחרי 120 אני בטוח שאתם כולכם עשיתם טוב. אני לא יודע כמה טוב וכמה דברים טובים עשיתם. אבל מאות האנשים שיושבים כאן וצופים בשיעור הזה בבית, לא מתקרב לשום טוב בעולם שיש לו. שום דבר בעולם. זיכוי הרבי מעלה שאין דומה לה, אין שנית לה ואין משתווה לה. זה אומר מי? מי שנתן תורה הקדוש ברוך הוא. עשיתם פה שיעור היום שאולי גרמתם למישהו לחשוב על הדקה שיש לו פנויה. מה הוא עושה איתה? על השעה שהשם פינה לו. למי הוא מפנה אותה? ויש הרבה מה לעשות טוב. אתם רוצים דוגמאות? אני מוכן לתת לכם מיליונים. יש לכם הורים, לכו תבקרו אותם. אמא שלכם, אתם רואים שהיא צריכה עזרה, תעזרו לה. יש לכם אישה, שבו איתה לשיחה. יש לכם חבר עצוב, תוציאו אותו. לאיזה טיול. אתה יודע כמה חסד אפשר לעשות? 24 שעות. אתה יודע כמה טוב יש לנו בתורה? תשאלו את אברהם אבינו. בלי שהוא קיבל אותה, הוא ידע אותה, הוא קיים אותה. היום אישה שהולכת בצניעות, בצניעות, מקדשת שם שמיים. שאף אחד לא מסתכל עליה, לא מתחיל איתה, לא יכול לתת אותה. למה היא תיתן לו את הציפורת של לאג'י לתוך העין? בן בורת יוסף. היום בחורה שיש לה צניעות, מי שנסה להתחיל איתה, היא רק מלעשות לו גבות של דולג'ה גוונה. הוא חוזר אחורה, בן בורת יוסף. יש להם גבות גם בן פס, גבות בן פורת יוסף. ויש נשים היום קדושות, מקדשות השם, רק כשהן הולכות באיזה מקום, הן קידוש השם מעליך. שלא כל גבר, איזה אישה הוא הכי מעריך. אישה שזורמת, ואני מזרימה, ואני אפשר להזרים אותה, או אישה שעוצרת לך את הזרם לפני שתזרום לאיזה נחל. אומרת לך, אתה טעית בכתובת. אני הבת של השם, אני לא בת של... אחורה פנה. ביאן! בורח, ראית לכם ברחוב? יש לי מישהי כזאת. חזרה בתשומה ואומרת לו, צוחל! האום מהבעלה, כמו חמאס נקברך. גבר כזה אומר, הלוואי עליי אישה כזאת. למה? כי אם היא תהיה אשתי ומחר התחילו איתה, כולם ידרכו ממנה. אז אני לא צריך לפחד מזה שמשהו יקרה איתה. תבין. היום בחורה, היום הילדות של היום המשוגעות, יש לה חבר, ויש לה עוד כמה חברים של החבר, יש לה כמה ידידים,
ואם החבר הוא ירגיז אותה, יש לה את החבר של החבר שלה. זה דור טעם בלולו. זה דור שלו. אומר לך, אני אביא אותך 4-2. אני אעשה לך כיפה אדומה. יותר מדי סרטים של השואלים ראתה זאתי והזאב זאתי. איזה משוגע, איזה דברים אני שומע, אימא לב ואבא לב. אבל עם ישראל קדוש, עם ישראל קדוש. אתם קדושות בנות ישראל. נעריה, גילי, איך היה השיעור האהוב שלי? החבר'ה שאיתך, איך היה השיעור? כן? וואלה? היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום לגילי. איזה זרשים, חג לא שמח ו... היום יום הולדת לגילי. אבל אתם יודעים, רבותיי, אין חגיגה. בלי עוגה. אתם צריכים אותי שאני אשאיר לה. איפה עוגה? איפה עוגה? ברוץ, תעבר שם. בטח הביאו לו בפלות, איזה דם. גילי, אני סומך עליהם, לא פריירים פה, נערי. החצי מהם סוחרי סמים, לא פריירים, אין פה רדיו זאת. איי, נערי, איזה כיף היה לי איתכם. התחזקנו קצת? היה לכם סבבה? כן? תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה. נעריה, לא סיימתי. שוונה. 3 דקות אני צריכים לכם לפני שאתם יוצאות ויוצאים. אם אהבתם את השיעור, אם אהבתם את הדרשה היום, אם אתם אוהבים את השיעורים שלי, אם אתם אוהבים גם אותי, אני אשמח מאוד. אבל אם אתם אוהבים את הדרשות שלי, אני מגיע לנעריה בשבועיים, 3 הקרובים, לפחות 4 פעמים. היום רק נסגר שיעור בנעריה לעוד שבועיים, ויש לי עוד שיעור. אני מגיע לנעריה המון. אני לא יודע איפה בנעריה בדיוק, אפילו הווייז לא יודע. כי אני באתי לפה עם הרבה מזל, כי זכרתי ששפרינצק אחד, זה פה, של הבית כנסת של, של הרב. מתוק, איש מתוק. כן. ה-GPS לא עובד לפה. השתבש. אני באמצע הדרך, הוא כתב לי שאני ביער. לא משנה, הגעתי לפה איכשהו, ברוך השם, חנה סנש וזה, זכרתי, יאללה, באתי. אבל קהל קדוש, אני אהיה פה בנעריה לפחות 4 פעמים בתקופה הקרובה. אני ממש רוצה לראות את כולכם, ולא יוצא מן הכלל בשיעורים הבאים שלי, אם אפשר. ואני לא אומר אדם, תוציאו טלפונים רגע. תוציאו טלפונים שנייה אחת, תוציאו רגע, בסדר? תוציאו. באמת, לא, אל תעשו סטורי, תוציאו טלפונים שנייה אחת. כפר עליכם, אתם לא אוהבים אותי, אה? תוציאו טלפונים, באמא שלכם, תוציאו טלפונים. אין לי מושג, בגלל זה אני אומר, תוציא טלפונים, למה אתה מקשיבה לי? תוציא טלפונים. תכף אני אסביר, תוציאו טלפונים. הטלפון אצלכם ביד? יאללה, משחקים אותה, יש לכם טלפון כשר. תוציאו את האייפון 16 פרו איקס, מיקס. יאללה, נו. תוציאו טלפונים, תפתחו את הטלפון, תעשו את הקוד שלכם שאף אחד לא יודע חוץ ממכם והקדוש ברוך הוא. ותכניסו לאנשי קשר את המספר שאני אתן לכם. אחרי שהכנסתם לאנשי קשר את המספר שהבאתי לכם, שלחו למספר הזה בוואטסאפ או בהודעה, צרפו אותי, שם ועיר, מהיום והלאה. כל פעם שיש שיעור בנעריה, אתם הראשונים יום לפני. או באותו יום לקבל הודעה, פלקט, פלייר, איפה השיעור, שעה, כתובת, תאריך, הכל. המספר הוא 050-63-222-63. אני אחזור. 050-63-222-63. זה להצטרפות ועדכונים. דבר שני, מי שרוצה, רוצה להזמין שיעור תורה, אפשר להזמין שיעור תורה. לכל הקדשה, לכל נושא שתבחרו, כמו היום גילי המתוק אישר לי ככה שאני אדבר על נושא שאני בחרתי, מקווה שלא החזרתי. אז מי שרוצה להזמין שיעור תורה, המספר להזמנת שיעורים זה 052
977-1033. בסדר? קהל קדוש, דבר שלישי, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, פשוט צרפו אותי את השם שלך ועיר. למה עיר? יש לנו תוכנה מיוחדת שעובדת על אפליקציית גוגל מפס. ועשר רדיוס, קילומטר, עשר רדיוס של 10 קילומטר רדיוס סביב העיר שרשמת, נגיד אם יש שיעור במנות או שיעור נגיד בקרוב אלי אקו, גם תקבלי. זה 10 קילומטר רדיוס, התוכנה מזהה שולחת. סבבה? אז תוכנה מאוד מיוחדת לזיהוי העיר שלך, ועל פי זה שולחים הודעה. קהל קדוש, דבר שלישי ואחרון. אני רוצה להודות לכל מי שהיה כאן ובא לכאן, למרות האזעקות, למרות הטילים, למרות המלחמה, שאני כל כך גאה בכם, שבטחתם ושמחתם על המקום הקדוש ועל התורה הקדושה. ועל זה שבזמן המלחמה לא נתקעתם וישבתם בבית ולא פחדתם, אלא ידעתם שיש לפחד רק מאחד. וזה אחד והיחיד. רק ממנו אפחד. אני גאה בכם, ועל זה מגיע לכם ממני תודה רבה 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 רבה. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת שלמה לסרי בן גרסיה, גילי מורדכי לסרי בן פני. סוזי, מה אתה אומר? זה דבר זה מונדו. שי יוסף בן דינה. ולהבדיל להצלחת העסק שפתחו החבר'ה המתוקים כאן. איך נקרא העסק? בטר קלין. שיהיה לכם ברכה והצלחה בעסק. שיהיה לכם אחלה עסק, מוצלח ומבורך. ושיהיה לכם בו תמיד שמח ותמיד עם רווח גדול, אמן ואמן. ושיהיה שמירה גדולה לכל חולי עמו ישראל ולחיילינו הקדושים, חיילי צה"ל, הטהורים והקדושים. ושהקדוש ברוך הוא יחזיר את השבויים. ושהקדוש ברוך הוא יחזיר את חיילינו בריאים לביתם, בריאים בנפשם ובגופם. ושנזכה לראות את הגאולה הקדושה, את משיח צדקנו שיגאל אותנו במהרה מהגועל נפש. אמן ואמן. אוהב אתכם. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך ריבה להם תורה מצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.